ילד קטן אחד, לי חשוב בכלל את הכדור אקח ביד, עיניי אעשה אל השמיים מביט רוצה, כל כך להתפלל כמו שלמדנו בכיתה על כל עם ישראל. אלוקים שלי, לי עוד קטן אבל אתה חוקר רחמים. המורה אמרה שתפילתי תקשיב ממש בכל זמן בתפילה שלי כך תהיה אמרה כוח עצום ורחמן. זו תפילה מיוחדת מאוד, תפילה כוס של בית רבן. התפילה שלי היא משהו אחר, תפילה שנשמעת יותר. בואו יחד לא נוותר, נדרוש את משיח מהר, כן, אנחנו חיילים בצבא השם, לתפילתנו השם ומיד בשם אלוקים שלי, אני עוד קטן אבל אתה הוא כן רחמן לתתי ואתי, אתה מכיר הרי כל אומם והרי שמיים תכיתנה תפילתי עולה משמיים כבר תשלח עלינו